אני רציתי להגיד איזה כמה מילים ככה שאני זוכר בתור ילדות, שסבא שלי אף פעם לא היה אוהב שחסר לנו משהו. כביכול בשנת 83 אחי הבכור, שהוא הבכור בין כל הנכדים, רצה מאוד אופניים, ולכל הילדים בשכונה היה אופניים ולשמואל אחי לא היה. יום אחד נודע לו שהוא רצה באמת, הוא בא בבוקר, לקח את אחי וקנה לו את האופניים הכי יפות, ובזה אני, את זה בחיים שלי אני לא אשכח. פאפה, לקחת את שמואל וקנית לו את האופניים הכי יפות, וזה דברים, אתה יודע, שאני זוכר בתור ילדות. אז מזל טוב עד 120, ושנזכה לראות אותך מאושר כל החיים, אמן.